שמות וקיצורים, כתבה ריקי זקן. יוני הקטן, בבית קוראים לו יונתן. זה לא מוזר, זה דווקא נחמד. יוני זה קיצור מיונתן. ורפי הוא רפאל, דני הוא דניאל, צילי היא צילה, וגילי היא גילה. ציפי החמודה, בבית קוראים לה ציפורה. זה לא מוזר, זה דווקא נחמד. ציפי זה שם חיבה, מציפורה. ודבורי היא דבורה, ופיני הוא פנחס. גבי היא גבריאלה, ומיקי היא מיכל. גידי המתוק, בבית קוראים לו גדעון. זה לא מוזר, זה דווקא נחמד. יש בזה היגיון. גידי זה קיצור מגדעון. ויובי הוא יובל, וחלי היא רחל, אמי הוא עמוס, וסרוליק הוא ישראל. ולי בבית קוראים שושון, וזה לא קיצור של שמשון. זה לא מוזר, זה דווקא נחמד. שמות וקיצורים, שמות וכינויים ושמות חיבה. אם אין לך, אפשר להמציא לך.